תשאלו אם אני והשחקנים שלי מרימים או מניפים דגל לבן, בטח שלא. הפועל פתח תקווה בכל סיטואציה, גם אם תרד ליגה בסוף השנה, צריכה להמשיך לראות מכובדת, כמו שהיא נראתה היום, והיום נראינו קבוצת כדורגל אמיתית. זה נכון שהתקשינו להכניס מה שנקרא, כמו שאני מגדיר את זה, את החוט לתוך המחט, או לפרום את הפלונטר. שחקנו כדורגל מאוד מאוד חיובי. אנחנו מגובשים, אנחנו בעלי אופי, מיד אחרי המשחק, חבקנו ואנחנו ממשיכים הלאה. כל שחקן במערכת ידע למה הוא נכנס, וידענו שאנחנו הולכים לעונה קשה עם מינוס 9 נקודות. אבל אנחנו לא באים לפה להעביר את הזמן. יש פה שחקנים עם רקורד טוב ושחקנים שאכפת להם ואוהבים כדורגל וווינרים, ואני בכל אופן לא בא לפה בפתח תקווה בשביל להעביר את הזמן. אכפת לי, כמו הרבה שחקנים בקבוצה, אני לא רוצה לרדת ליגה, וזה לא משנה גם אם אני אהיה במינוס 20 נקודות. אני חושב שמועדון כזה צריך להיות בליגה הראשונה, במיוחד עם הקהל שלנו ועם האצטדיון ועם ההתנהלות החדשה שיש היום בהפועל פתח תקווה. ואנחנו עובדים קשה, קוראים את התחת בשביל שזה יקרה, וגם אם זה לא יקרה, כל ההתנהלות וכל מה שקורה פה, אני חושב שזה דבר מעודד, כי גם לרדת ליגה צריך לדעת. בסך הכל זה מועדון עם מסורת, כל המועדונים בארץ חוץ ממכבי תל אביב ירדו ליגה, אז גם הפועל פתח תקווה, אם היא תרד ליגה, חשוב שהיא תרד עם שחקנים צעירים, שחקני בית שהם משחקים, וזה מה שקורה היום בהפועל פתח תקווה.